איציק, איציק, די כבר, איציק, תן לי. די, ג'ובאני, תהיי מלך, די. די כבר, חלאס, שב, תן לנו לדבר, אל זיין את השכל. ככה, רק אתה מדבר פה, רק אתה מדבר. שב, שב, אתה מדבר. לא, לא, תשאר. רק ואתה תגיד מה לעשות. לך, איזה, אתה אותי. מי אתה בכלל? בוא פה לידי, בוא. לא רוצה. הוא הרי ליצן, ליצן שחוץ מלעשות שטויות והוא לא עושה שום דבר. הוא לא תורם שום דבר, שום דבר מבחינה מקצועית לקבוצה. ליצן, פשוט ליצן. אני לא צריך את זה. כן, כן. כן, כן. כן, כן, כן. אתה משחק על המגרש. כן. אם הייתי פה... יותר טוב, אני יודע. לא נותן כלום. ג'ובה. עזוב אותי, שי, עזוב אותי. עזוב אותי. אז תירגע. עזוב אותי. אז תירגע. עזוב אותי, בלי ידיים. עזוב אותי. אף שחקן בעולם אסור לו לעשות את הדבר הזה. עם כללות ומריבות, עם מאמן, אין דבר כזה. זה חוצים את הקו האדום.